אנחנו עושים פה מסלול נחל יגור, אנחנו יצאנו מקיבוץ יגור, אנחנו הולכים ללכת את כל הנחל שנמצא פה בגיא הזה. הנחל הוא, אין בו מים או משהו כזה, עכשיו אנחנו בסוף הקיץ, אז אמור להיות מסלול מעניין. אז החלטתי לצלם אותו, אם מישהו רוצה אולי לעשות אותו. זה פחות או יותר ההתחלה של השביל. אנחנו הולכים לפי סימון אדום. נכון. זהו, טוב, בואו נלך. אוקיי, זה הנוף, ואנחנו טיפסנו קצת בשביל האדום. אני אראה לכם את הסימון שביל, שאפשר לראות אותו כאן. פה יש סימון אדום, לא כך רואים אותו טוב בתמונה, אבל זה סימון אדום. תרוממנו למעלה. השביל היה רובו בטיפוס, טיפוס שאפשר לעשות, הנה. אפילו הגיבור הזה עשה אותו. נכון, אנחנו הלכנו רחוק מאוד, אירוני. זהו, עכשיו אנחנו הולכים להמשיך הלאה ולטפס למעלה, ואז לרדת בחזרה במסלול שנקרא שביל הדרוזים, חזרה לאוטו. זה הגיא של הנחל, זה נחל יגור כאן. אנחנו למעשה נטפס מלמטה עד למעלה. כל זה בתיאוריה, כי בינתיים ירון מתחיל קצת להיות איתי ולקטר. יכול להיות שאנחנו נעשה חצי מסלול או משהו כזה. אוקיי, אז ירדנו פה מההר, ופה עדיין סימון שבילים אדום, שאפשר לראות את הסימון פה, כי אפשר לעשות את המסלול הזה גם בצד לכיוון השני. אבל אנחנו הגענו מפה. וכאן נכנסים למעשה לתוך הנחל וממשיכים לאורך הנחל כאשר הכיוון הוא כלפי מעלה. בינתיים ירון תפס גם קצת כוחות, מקווה שזה ימשיך ככה. אוקיי, וזה הנחל עצמו, כלומר ככה נראה המסלול. השטח מאוד יפה, מוצל פה. למרות שעכשיו סוף הקיץ וכבר לא שעה מוקדמת בבוקר, פה, ההליכה פה היא ממש נעימה. בוא ירון תמשיך פה ואני אצלם אותך, שכולם יראו איזה גיבור אתה, איך שאתה הולך. אני מצלם את הגיבור עכשיו. זהו. תמשיך לעדן, תמשיך לעדן. אבא, ראית סימן אדום. נכון, צריך להמשיך לפי הסימן האדום. אוי, לא, הפסדתי שוב. טוב, אנחנו פה על השביל. שביל טיפוס לאורך הנחל. בואו נראה לכם איזה טיפוסים יש פה. לא יודע אם אתם רואים, אבל זה טיפוס... לא רואים כך במצלמה, אבל זה זווית יחסית חדה. כלומר, זה סוג של טיפוס ככה משעשע. ירון, אתה בא חמוד? והמסלול, כמו שאתם רואים, מוצל. אין בעיה לעשות אותו בקיץ. חלק הארי שלו מוצל בינתיים. כל הכבוד לך, ירון. כן. פה יש יתדות כאלה, אפשר להיעזר בהן. פה אני צריך לעלות את ברוסלי ברגל. מי ירים אותו? אה? אתה תרים אותו. כן. תרים אותו ואני אחכה לו למעלה. וגם אני יודע, וגם אני יודע. ירון יחכה פה לאבא. הנה, יהוד מת. אבל דרור, איך תרים אותו? אל תדאג, אני אסתדר איתו. נמצא דרך. לא, ירון, אתה אל תעלה, חכה לאבא. זה יכול, בוודאי. יכול? כן, אין בעיה. יופי. עכשיו תורי לעלות. כן, עכשיו אני אעלה אותך. אוקיי, אנחנו נחים קצת, וכמו שאתם רואים, ואוכלים קצת, ו...
לא עשינו את כל המסלול בגלל ש ברוסלי, זה ברוסלי, כלב, לא יכל לעשות חלק מהמסלול. יש שם הקטעים שצריך לטפס עם סולמות, והוא לא הסכים שאנחנו ניקח. טוב, כמו שאתם רואים, קודם אני לא יודע אם הספקתי להגיד את זה, כי קיבלתי טלפון באמצע, אבל לא יכלנו להמשיך במסלול, כי מי שעצר אותנו זה ברוסלי. ירון, תיזהר פה חמוד. תיזהר, תרד לאט לאט, לאט לאט, בזהירות. הנה, אני מצלם אותך יורד, בוא, לאט לאט. ודווקא ירון קיבל כוחות מחודשים והוא היה בסדר גמור. אבל ברוסלי לא יכל, הכלב ברוסלי לא יכל לעלות את הסולמות ברזל, והוא לא הסכים גם שנתפוס אותו בידיים. הוא התחיל להשתולל וזה לא היה אפשרי. אז אנחנו פשוט חוזרים במסלול, לא הספקנו לעשות את כולו. וזה השם. בסדר, לא חשוב. הנה הדרך חזרה. נחל יגור.